הצלחנו בהצלחה מרשימה לבלום את ההתבססות הצבאית של איראן בסוריה, ובמסגרת זאת צה"ל תקף מאות פעמים מטרות של איראן וחיזבאללה. רק ב-36 השעות האחרונות חיל האוויר תקף מחסנים של איראן עם נשק איראני בשדה התעופה הבינלאומי בדמשק. סבר התקיפות האחרונות מוכיח שאנו נחושים יותר מתמיד לפעול נגד איראן בסוריה בדיוק כפי שהבטחנו. בלילה חיל האוויר תקף גם בגזרה הדרומית נגד מטרות חמאס בעזה. והבוקר הודענו על חשיפת מנהרה נוספת, מנהרה מרכזית ואולי החשובה שבהן, שחצתה את הגבול לשטחנו. בכך אנחנו מתקרבים להשלמת היעד אותו הגדרנו ביציאה למבצע מגן צפוני, שלילת נשק המנהרות של חיזבאללה.